היי כולם, קוראים לי פה עם אח שלי. תגיד היי סגי. היי, מה קורה? אל תשכחו לשים לייקים, הסרטון הזה הולך להיות פגז. כפי שהוא אמר, אל תשכחו לעשות לייקים, תצאו לו לתגובות, כדי שנוכל לעשות את סרטונים. בוא נקווה שנוכל להגיע ל-5,000 לייקים. אז אם נגיע ל-5 לייקים, נעשה סרטון מטורף. אוקיי, אז תגיד לי, למה בדיוק הולכים? איזה חכה חושב שאתה איפה יסתכל? למה הולכים? למה? בוא נסתכל, אתם מעלים לאחר הזה ומקצים וקוקים אותי אבל קטן פה זה סתם חר, אז לא תשאר אוו, תשמי בו באמת? אה, אני בין
זה שירותי בכל שמונה. ראיתי את זה עכשיו, כי סיבבתי את זה. איזה מטריד אתה. טוב, עכשיו הולך לחדר שלי, כולם פה נכנסים. טוב, אני פה. חיים הטובים, מה הסודי? מסתכלים עלינו, אוכלים, אה? בדרך כלל הם אומרים איפה הם השיגו את זה.
לכתוב עוד כמה מעט לקרות. לא, אל תגיד לנו, זה אותי. תגיד את הבא, אני רק בודק עם שיש עבודה. אוקיי, יאללה, בוא נלך לחדר, לחדר שם. בוא נראה לכולם איפה החדר. טוב, אני אשתיד אותך. אה, אכלתי לתתתלב. באמת? כן. אני הולך לחדר של בית. אני הולך לחדר של בית. זה לא נגמר השני. בוא נעשה את הפרק. זה נראה כאילו, אני שומע כאילו מישהו מתקלח. קודם כל זה לא אני. זה נראה מישהי צריכה לקחת על הבא. או, תראו את זה, תראו את זה. שם בוא לזכות אחר כך, תביא לי. עכשיו פתחתי את זה. לא, סגרת. או, עכשיו צריך לבוא את הפתח. אה, חיבאתי את האורות. אצלי לא רואים בכלל, אבל אני כמעט בצד של הבריכה. אני אוהב לי פה הכל.
סוף סוף מישהו סיימא תקדר. אוי לא, טוב איפה זה נמצא שם? בואו נראית כדבוי יום. תבוא אליי תראה מישהו מתקדר. כבר הגיע ארוחת צהריים, סגי. אז בוא נאכל. בוא נלך לאכול. הלו, אתה בא? כן, שנייה, קיבלתי את זה. אני אוכל עכשיו קציצה עם כאילו צ'יפס. איזה כיף. סגי, איפה אתה? אני אוכל פה. אה, הנה אתה. וואי, איזה בלון. גם שניצל, גם השניצל הוא של חזיר, לא? לא, במתן מתנים שניצל הוא חזיר. במתן. אני לא יודע, אני עושה. יש כאן סלט. יום העצמאות. ישראל. מה זה, הפסיקה לשתות. יש לך אבל אני ישראל. אתה בא עם לאכול ארוחת צהריים. אני בשוק. כולם ברחו ממך.
רק שתי דגלים. אני רוצה לי שתי דגלים, באמת אני. טוב, אני רואה. תגיד לי. יא, נגמר אוכל. אחת לעצמי את היד. הוא הולך לעשות בדיקור. גדול. למה הבדיקור שלי בצבע סגול? למה השמשך שלי בצבע סגול כל הזמן? מעניין מה זה שם. או, שיזוף, אוקיי, מה נראה? רגע, מה נראה לי ניקור? לא, תשאי, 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 קודם כל, תמיד, ככה אתה צריך להיות ככה בירום, ואז תעשה לך כזה שיזוף כזה, כמו שאתה. איך יש לו את זה? מה, לא יודע. יש לו גם עדיקים. אמרתי לך, יש עבודות. אוי, שוטרת. יש רק עוד דבר אחד. מה? היה נוצרת? סתם, כן, נוצרים עליו. איפה פאקינג הם עושים לי? בוא, יש עבודות, נו. טוב, אני בחוץ. טוב, אני בחוץ. לוקח לי נרגילה. אני אמדי לך, יאליק, חוליק. איפה אתה? איפה שאני אמור להיות? יש פה מישהו שאני אמור, מה שאני אמור לך? מה זה? יש גם פה איזה משהו של המנוע. פשש, איזה גודל. זה חופי המפגל. גם משהו. מפגל. אלה בחוצ'יק, אתה, מה עושים כאן? אופה, תראו מה שלנו פה. יש כאן בית מלא, אני לא יודעת מה זה. סתם, זה נגמר. לא יודעת, פאק נצלת לי. לא אוקיי, זה חזק, לא אוקיי, זה חזק, זה חזק, זה חזק. מה הולך שם? מה זה? עשום שקל, איך אני אעשה כשו עשום שקל? זה נגמר אייפון. עכשיו אני צריך לדעת. איפה נסיר שלי? אני אבל נבין קצת אמור אני מגעתי לחלות ידים ואין מה לקנה פה טוב אני לא אקח את זה אה, סגי, איך זה עושה איתם? עכשיו אם אתם איפה השיג את הסקייטבול. יש כאן מסתובבים. לא, אין פה. איפה השיג את זה? אין כאן בשום מקום. איפה אתה? איפה? שום דבר. שום דבר.
נתן לי כול. איפה אתה נמצא? יש פה גלידה בכלל? לא, אין. מצחיק, איפה? אוקיי, סגי, בוא לפה. לכאן אליי לידי. חברים, תנו בלייק. מה לחכות? נו, תגיד לי, אתה רציני? טוב, איך לעשות בניקור? תחכה אם אתה שם. מצחיק מאוד. סוף סוף ירוק. אוף, הכל סגול כל הזמן הזה. סגי, אתה פה? לא. יש כאן איזה מישהי פה לה לי. יש לה משחה בצבע לבן. היי, וזה התיק שלי בדרך אגב. לא. יש פה שוקולד. הוא עובר מים ל-10 שקל, סבבה. עכשיו הבנתי מאיפה הם השיגו את הכסף. ברור. בשקופ לא תגבור. נו. כסף בכרטיס אשראי. אופה, עכשיו הבנתי מאיפה השיגו את הסקייטבורד. כסף אמיתי 100 שקל. למה? אני פרצה שתצאיתי לצאת לסוף. איזה גנבים. אוקיי. אוקיי חברים, נקווה שנהניתם. אל תשכחו לתת בלייק. וגם כן תרשמו במנוי. אוהבים אתכם. אל תשכחו להגיע ל-5,000. 5,000 לייקים, נעשה סרטון מטורף. יאללה ביי. ביי.